מגרש במודיעין, לשם הגיע שמשון תל אביב של חיה בייב, שמורחק מהמשחק, ואומר, רגע, מה אם להרחיק גם את ארז בנודיס? אז השופט אומר, יאללה, חי, אם אתה בחוץ, בוא נלך גם לבנודיס, ונרחיק גם אותו, ואז בנודיס אומר לחי הבא, מה יש חי, המלשן? אבל שניהם בחוץ, ואנחנו עם 0-0 במשחק הזה, לקראת דקות האחרה, במחצית השנייה. ובמחצית השנייה, חילוף אדיר של חי הבייב, ירין מוגרבי, המצוין, נכנס לשחק, בעלתן מוגרבי, שימו לב מה הוא עושה עם הכדור, שעולה למרכז הרחבה, ומי שמגיע זה אור גרינברג, 1-0, בזכות שמשון תל אביב, משחק חוץ, חגיגה גדולה, השוער עולה לעזור להתקפה של דימונה, הוא משאיר את השער חשוף, ואז דיברנו על ירין מוגרבי, הוא גם זה שכובש את השער השני וקובע 2-0, ניצחון גדול לשמשון תל אביב, שתשחק בגמר המחוז הדרומי מול דימונה, במשחק שערך בדימונה, איזה גמר אדיר.